ערב טוב, וחג שמח, ט"ו בשבט. לפני 14 שנים לקחתי את הבת שלי לחוג, ופגשתי שם חברה והיא אמרה לי, תקשיבי, יש איזה חוג מעניין, תבוא איתי. ואמרתי לה, עזבי אותי, מה יש לך? יש לי ילדות, אני צריכה לבשל, שיעורי בית, לסדר את הבית, יש לי כל מיני מטלות בתור אמא. ועוד פעם לקחתי את הבת שלי לחוג, ועוד פעם פגשתי אותה, והיא אמרת לי, נו, בואי, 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 בואי. בסוף אמרתי, טוב, אני אלך רק שתעזוב אותי. והלכתי לחוג הזה, וקרו שני דברים בחוג הזה. הדבר הראשון היה שהבנתי כאימא, שכשאני רוצה משהו, אז אני יודעת לסדר ולתכנן ולשים את סדר העדיפות שלי כמו שצריך כדי לעשות את הדברים. וכשקבעתי שבשמונה וחצי אני אצא לחוג הזה, אז ביקשתי מבעלי שיבוא מוקדם, וסידרתי והכנתי את הבנות וכו', והלכתי לחוג הזה. והדבר השני שהיה זה ששיחקתי והרגשתי שחזרתי לגיל 16. כאימא, ההרגשה הזאת של להגיע, לחזור לגיל 16, היא לא טריוויאלית, לא קונבנציונלית, רק בחלומות אולי אפשר להרגיש משהו כזה. ועם ההרגשה הזאת, הלכתי לראש העיר, בעיר שלי, ואמרתי לו, אני רוצה להקים ליגה של אמהות. ואז הוא עשה שני דברים. הדבר הראשון, צחק, והדבר השני, העיף אותי מהלשכה. ולא ויתרתי, וכל אירוע שהיה בכפר סבא, כל מקום שיכולתי לראות, אמרתי לו, יהודה, תעשה, תקים ליגה של אמהות, תאפשר את זה, זה יהיה הדבר הכי טוב שיקרה לך בחיים. התקשרתי לאשתו, אמרתי לה, תגידי ליהודה שזה יהיה הדבר הכי טוב. ובסוף הוא התרצה, התקשר למחלקת ספורט, ואמר שתן לה מה שצריך כדי שתהיה ליגה כזו. הלכתי למחלקת הספורט, הוא הסתכל עליי, ואמר לי, טוב, נגמר לי התקציב השנה, תבואי שנה הבאה. רצתי לראש העיר עוד פעם, מאז הוא לא מדבר איתי במנהל מחלקת ספורט, אבל המודל של הליגה הוא בעצם, האימהות משחקות לפי בתי הספר שהילדים לומדים, שם הקבוצה זה שם בית הספר, וזה אומר שבכל עיר, בכל יישוב שיש ליגה כזו, יש בכל בתי הספר קבוצות שמשחקות אחת מול השנייה. המוטו שלנו זה שכל אמא יכולה. לא משנה לנו הגיל שלה, לא המשקל, לא הגובה, לא המעמד החברתי שלה, לא המעמד הכלכלי שלה, לא הדת שלה, לא מעניין, מה? עיקר שתהיה אמא. כן, וכן, זה משלים את הקבוצות ריצה דווקא. וזה בעצם פתח עולם שלם. בעצם כל אמא יכולה להיות שחקנית. והכי חשוב שלא היה גם צריך ידע מוקדם, פשוט לבוא, ללמוד את המשחק, להיות חלק מקבוצה הבית ספרית שלך, לייצג את בית הספר ולשחק. המשחק עצמו זה כדורשת, זה נקרא ניוקום על שם האוניברסיטה שזה הומצא בה לפני 200 שנה, משחקים את זה בכל העולם, זה נקרא throwball, זה נקרא ניוקום, פיונירבול ברוסיה, וזה משחק מאוד מוכר. כיום אנחנו ליגת הנשים הכי גדולה בארץ עם 16,000 שחקניות, בתי אם. אנחנו גם, המודל שלנו זה פעם ראשונה שישראל מייצאת סטארט-אפ חברתי, נשי, ספורטיבי, קהילתי למדינות אחרות בעולם, עם הדגם של מאמנט, בגלל היות השחקניות אימהות. כי בעצם אני כאימא, פתאום הפכנו את היוצרות. אני כאימא משמשת מודל לחיקוי לילדים שלי. קודם כל, החלפנו את התפקידים. אני הכוכבת והם באים לראות אותי. זה משהו ששינה בחלל את כל התפיסה שלנו. דבר שני, אני כספורטאית, פתאום יש לי חוסן פיזי, חוסן מנטלי, אני כוכבת, אני קצת יודעת לדבר את ההגה הספורטיבית, וכשאני אומרת לילד שלי או לילדה שלי, לכי לעשות ספורט, כשאני יושבת על הספה ואוכלת את הרוג עלך, לא בטוח שהיא תלך לעשות ספורט, אבל אם אני יוצאת בבית, מהבית בתשע בערב, לא משנה כמה קשה היה לי בעבודה ומה היה לי ומה זה, ויוצאת החוצה ומשחקת ומתאמנת ומחויבת לקבוצה הזו, וזה אומר שאם צריך, אם יש לי חתונה של קרובים או משחק, ברור לאן הולכים כאילו, למשחק, אז הדברים האלה, השינוי סדרי העדיפות שעשינו לגבי אמהות, מאוד מאוד משפיע. אז עכשיו, ככל שנפתחו הליגות, בכל ליגה כזו, למשל, בכפר סבא יש 300 שחקניות, 30 קבוצות. ברמת גן אותו מספר. בכל מקום יש מ-0 ל-100.
היינו צריכים הרבה מאמנים, הרבה שופטות, הרבה רשמות, הרבה כוח צוות מקצועי. ופנינו לכמה איגודים, ולא היה בנמצא, פשוט אין מספיק. אז פתחנו את אקדמיית מאמנט, ואנחנו התחלנו לעשות ההכשרות לאימהות שהפכו משחקניות למאמנות. אז היום בקורסים שלנו, 99% מהמשתתפות זה נשים, שזה גם כן מהפכה בתחסית הספורט הישראלית שלנו, להביא עוד מאמנות. הילדים שלנו הם הרשמים והשופטים. יש לנו את שעת מחויבות אישית, קיבלנו אישור ממשרד החינוך, והשעת מחויבות, שעתיים מחויבות אישית שכל ילד נותן בקהילה, הם באים למאמנת לעשות את זה. הם נמצאים במגרשים, הם פתאום רוצים גם הם להצטרף לספורט. בהרבה ערים שבהם יש ליגות מאמנת, מספר הילדים שהצטרפו למועדונים הבית ספריים גדל בהרבה. אחד הדברים שאנחנו מאוד מאוד גאים בהם זה חיזוק חיובי, ועל כך קיבלנו גם פרס. מהארגון האירופאי, אנחנו לא מאפשרים לשרוק בוז. אסור לילדים לשרוק בוז לאמהות, אין דבר כזה. אין להם זכות, כאילו. וזה רק עידוד חיובי, ולמשל, קבוצות שבאות ומעודדות ונשמעות, מקבלות כרטיס ירוק מאיתנו, ובסוף העונה סופרים כרטיסים ירוקים לקבוצות, ומי שזכה בהכי הרבה, מקבל מחנה אימונים במתנה. אז זה גם כן ככה חיזוק חיובי. אבל העיקר, העיקר, העיקר זה בעצם שאימהות מביאות משפחות, משפחות בונות קהילות, וקהילות יוצרות שינוי. ובעצם אנחנו עשינו כמה שינויים, פה אנחנו רואים את הגיל השלישי, מאמנת זהב, שזה גם נשים וגם גברים ביחד, זה גם הופך להיות ג'יי-דייט, כי אחר כך הם יוצאים לכל מיני ביחד. יש לנו את קידנט, הילדים שלנו, אנחנו עושים להם אימונים. אסירות בכלא נווה תרצה, כבר 5 שנים אנחנו מאמנות שם, ואחרי שהן יוצאות מהכלא, הן מצטרפות לליגות מאמנת ביישובים שלנו. קייטנות מאמנת, הפליטות בסוריה, באוסטריה, מתארות דרך מאמנת בחברה האוסטרית. אז גם כן, צרכים מיוחדים, גם היינו באום וכו'. זאת אומרת, אנחנו במעגלי השפעה מאוד גדולים, וכדי באמת לקמת את זה בעצם, או להראות את העדויות של זה, נערכו כמה מחקרים על מאמנת, השפעת מאמנת על ההון הבריאותי והחברתי במדינת ישראל, ועוד כמה באוניברסיטת קולומביה. ולסיום, כשהייתי הולכת למחלקות ספורט לעניין אותם על ליגת מאמנט, אז תמיד הם היו מתחילים להגיד לי למה לא. אין מקום, הילדים תופסים את האולמות, הרשת לא מתוחה, כל מיני תירוצים כאלה. והייתי מקשיבה, ואז הייתי מחכה והייתי אומרת להם, אוקיי, אבל תנו לי רק סיבה אחת למה כן. לא, אנחנו יודעים, יש 1,000 סיבות, תנו לי סיבה אחת למה כן, ועם זה נתחיל. אז גם אני, כאילו בחיים בכלל, תמיד יש לנו תירוצים למה לא ולמה לא ולמה לא. תמצאו תמיד סיבה אחת למה כן, ואיתה תמשיכו. תודה רבה.